הסטיישן. הוולבו סטיישן. יאללה, תעמיק. הייתי מעמיס איזה פרגית בפיצה. לא רעבים? הם עוד לא יודעים איזה סרט הם הולכים לאכול. ואיך אנחנו עושים את זה? אני לא יודע. וזה. מה קורה לזה? זה הולך אבל לקרות יופי. עתיקות. יש לך מפתח אגב? לאן? לבית? של מי? של אמא. לא. על זה אני מדבר, כאילו, אני יודע, על אמא אני דיברתי עליו. על אימא קובי. אני יודע בדיוק. תדליקות, תיקח תדליקות. קריסבי, הרבה קריסבי היום בימים שלנו. באמת אסטרדני? שלום, נראה לי סתם סוחבים את זה.